שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 ל-26 בינואר 2019. פה אני מדבר על מהלכים שמימיים של הכוכבים שכולנו בני כל המזלות מושפעים מהם ואיך להתייחס לשבוע הקרוב כדי להוציא ממנו את החיובי ולהביא את השלילי למינימום. אני רוצה להזכיר, אני המלצתי על אפליקציה מגניבה בשם דיילי הורוסקופ לפני מספר שבועות, חלקכם גם הורדתם אותה כבר, שמעתי שחלק התאכזבו אפילו, אני אמרתי, זו אפליקציה חדשה, הם רק בונים אותה עכשיו, הם רק משנים אותה עכשיו, רק מקימים אותה עכשיו, הם הוציאו עדכון וכבר יש שם את כל האסטרולוגים הטובים, גם אני שמה, אבל יש שם את קייפאצ'ה ואסטרולוגי אנסרס ואסטרולודה, כולם שמה, ואני מציע לכם, אם לא הורדתם את זה עדיין, יש לינקים מתחת לוידאו, להורדה בחינם גם בשביל אפל וגם בשביל אנדרואיד, ואם הורדתם, אני מציע לכם לבדוק אותה שוב. אז מה יש לנו השבוע? לאיזה שבועות אנחנו בעצם מתקרבים? איזה מין אנרגיה יש בשמיים? אנחנו הולכים אל קצב שהולך ונהיה יותר ויותר מהיר. הדברים יכולים להתרחש בצורה יותר מסיבית. אנחנו יכולים גם להרגיש את התקיעויות בחיים שלנו בצורה יותר מסיבית, ואנחנו הולכים אל זמן שהוא יותר מאתגר, הוא יותר משתנה, הוא חסר סבלנות וסובלנות, וכולנו מאמצים את עצמנו יותר בזמן הזה. בואו נדבר על הדברים שקורים בשמיים ונבין מתוך זה בעצם על מה אני מדבר. אז קודם כל אנחנו כמובן הולכים לקראת חתיכת ליקוי ירח, הוא אמנם לא יראה מישראל, הוא יראה מהאמריקות, שנה שעברה הוא נראה מישראל, השנה הוא נראה מעל ארצות הברית והאמריקות. ליקוי ירח דרמטי שמתרחש במרכז של יומיים בשמיים שקורים המון דברים אחרים גם כן. כל ליקוי ירח הוא זמן של שינוי בפילטר הפנימי. מה שהופך דברים לאישיים בשבילי. אותו פילטר סובייקטיבי שאומר לזה אני שייך, לזה לא. את זה אני אוהב, את זה לא. שלוקח מתוך החוויה האינסופית הזאת של הקיום והופך לדברים לאישי. הפילטר הזה נתון לשינוי ונתון להתפתחות. והליקוי הזה נקרא ירח דם, כי הירח נצבע באדום, הוא בעצם ליקוי מלא, וזה תמיד נשמע קצת מאיים, ירח דם. בואו נחשוב רגע למה הוא נהיה ירח דם. הוא נהיה ירח דם, כי אם היינו מביטים מהירח על הליקוי הזה, זה היה מאוד ברור לנו. היינו רואים את כדור הארץ בתור איזשהו דיסק שחור, ומסביבו בעצם טבעת יפהפייה של שמש, של בעצם כל השקיעות והזריחות של כל כדור הארץ שמתרכזות באותו רגע על הירח וצובעות אותו באדום, ועכשיו זה כבר לא נשמע מאיים, זה נשמע מופלא, זה נשמע יפה. זה חתיכת דבר לראות בשמיים. זה מידע מתוך פודקאסט של סטיבן פורסט הנהדר ששמעתי לפני כמה זמן. אז תארו לכם כמה זה רומנטי. הירח נצבע בכל הזריחות והשקיעות של כדור הארץ באותו רגע נתון. זה זמן מצוין לשינויים אישיים. זה זמן מצוין לתת לעצמנו למות ולהיוולד חדשים. זה זמן מצוין לעשות שיפטים במערכת הפילטריזציה הפנימית הזאת שלנו. במערכת הרגשות הפנימיים שלנו, לגבי עצמנו, לגבי המשפחות שלנו, לגבי הזהות האישית שלנו, לגבי אנחנו כהורים, כל הנושאים האלה הם חשובים, גם בגלל שזה נמצא באפס מעלות אריה, שקשור גם לזהות האישית שלי, שקשור גם לאור שאני נותן פה, גם לילדים שלי, לאהבות שלי, למה שהופך את החיים האלה למשהו שאני מרגיש שאני תורם למשחק האינסופי הזה, שאני משאיר פה איזשהו חותם. כמובן שמדובר על ציר דלי אריה, איך כל זה מסתדר בתוך הקבוצה, בתוך החברה הגדולה? איך כל זה תורם לעולם? זה הליקוי האחרון שיהיה בציר הזה של דלי אריה, לפחות ל-8-9 שנים הקרובות. אז אין מה לפחד מהליקוי הזה ולשמוע כל מיני נבואות אבדון, אלא פשוט לאפשר לעצמנו לזוז קדימה. לאפשר לעצמנו להשתנות, להקשיב לכל הרחשים הפנימיים האלה. הרבה מאיתנו מרגישים כאילו יש משהו לא רגוע פנימית בימים האחרונים, כאילו יש
איזושהי אנרגיה שאנחנו מרגישים שמשהו מתבשל שם. אין לנו כל כך הרבה סבלנות, אנחנו לא יודעים עדיין בדיוק מה זה, אבל יש שם איזושהי אנרגיה כזו, לא, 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 לא. משהו שם מבעבע. תנו לתבשיל הזה, תאכלו ממנו. תאכלו ממנו, תזכרו שיש לכולנו עוד לאן ללכת, עוד לאן לגדול. תאמינו בשינוי שיכול לקרות עכשיו, עם המרובה הזה בין יופיטר ונפטון, אבל תשמרו את זה אמיתי, keep it real. אנחנו יכולים להתקל גם בלא מעט מכשולים עכשיו. מכשולים קלאסיים שדורשים את ההתבגרות ואת האחריות שלנו. שאומרים, אתם עדיין בוסריים, זה עוד לא מוכן, תנו לזה עוד להתבשל. זה צריך עדיין להתיישר עם חוקי הקרמה וחוקי המציאות. אז גם את זה אנחנו יכולים להרגיש, וכמו שאמרתי, אנחנו נכנסים לזמן עם מעט מאוד סבלנות וסובלנות. כל הדבר הזה, השילוב בין השניים האלה, יכול ליצור ריאקציות, יכול ליצור מרדנות, שבירת כלים, אנשים שמתנהלים שלא כמו שהם מתנהלים בדרך כלל, לא באופי שלהם, פתאום משנים את דעתם, גורמים לזעזועים. זה זמן שהוא מאוד אורני באופי שלו, מאוד דלאי באופי שלו, ובזמנים כאלה אני אומר תמיד, אל תחפשו יציבות, תחפשו שדרוג. בואו נראה איך הדבר הזה מתיישב בימות השבוע. יום שבת, 19 לחודש, יום שיותר טוב לדברים אינטימיים ולריפוד שלי באנשים ובחוויות שהן כיפיות ונעימות לי, פחות יום טוב לאתגרים, פחות יום טוב לאתגורים שלי או של בני אדם אחרים בסביבתי, כי אנחנו מאוד רגישים ביום הזה, יש מרובה בין חירון לבין הירח. יום ראשון, ה-20 לחודש, יום שצריך לשים לב מתאונות, צריך לשים לב מאימפולסיביות יתר, מרובה למאדים. יום שכדאי יהיה לקחת באופן כללי קצב שהוא טיפה יותר איטי וטיפה יותר נקבי באופי שלו, טיפה יותר רך, טיפה יותר אמנותי ורוחני. השמש עוברת למזל דלי, מזל טוב לכם הדליים, מוסיפה לכל האנרגיה האורנית הזאת שמתחזקת בשמיים, אבל החל מאחר הצהריים זה יום שהוא לא טוב לקומוניקציה, ואנחנו צריכים להיזהר, אנחנו צריכים להיזהר לא להיות דרמטיים מדי, לא להיות אובססיביים לגבי הרעיונות שלנו, לא להיות קשים מדי עם עצמנו ועם אחרים, לדעת מתי להפסיק לחפור, חשוב, וכמובן שאנחנו כבר נמצאים בתוך ההשפעה הזאת של הליקוי, הפילטר הפנימי והרגשי שלנו מאוד חשוב בזמן הזה. אנחנו נגיע אל הליקוי ב-7 בבוקר של ה-21, אבל אנחנו נרגיש אותו טוב מאוד כבר מה-20. זה זמן מצוין להתכווננות פנימית ורגשית, זה זמן מצוין לעשות את התהליכים האלה של השלה של אור ישן והליכה קדימה. אמנם רגישים יותר, אבל חדשים אל תוך העתיד. להיזהר ב-21 מחוסר סובלנות, להיזהר לא להיות עם פתיל קצר מדי. זה זמן שגם במערכות היחסים שלנו יכולות להיות קצת אכזבות, אנחנו יכולים להבין שאולי היינו רומנטיים מדי, או אולי היינו לא מציאותיים לגבי כמה דברים, זה יכול להיות גם בכסף. דברים שאנחנו לא שולטים בהם יכולים להופיע על פני השטח ולהעלות חרדות ישנות. צריך לשים לב לזה ודווקא להכניס קצת רומנטיקה בריאה וקצת אמונה לתוך מערכות היחסים שלנו בזמן הזה. זה גם הזמן שיש לנו את המרובה המדויק בין מאדים לבין שבתאי. זה אתגר קלאסי באסטרולוגיה. שבתאי שיושב בגדי, זה הבית שלו, הוא המורה הזקן, השופט, ומאדים שיושב במזל תלש, שזה הבית שלו, הוא הלוחם הצעיר או היזם הצעיר, הוא רוצה לקחת דברים קדימה, ובא אותו שבתאי, חביבי חכה, זה לא עומד בטופס 354 סעיף קטן ג', ועד שזה לא יעבור רישיון ויקבל סעיף ד'5, אני לא יכול לתת לך לרוץ עם זה קדימה. ושם לנו את הברקסים האלה. אז אנחנו ממש יכולים לרצות להתקדם בכל מיני דברים, אבל להרגיש שאנחנו לא בשלים מספיק. מצד שני, יכולים להיות דמויות סמכות שזה לא טוב להם ההתקדמות הזאת שלנו, ואנחנו יכולים להיות איתם בקלאש, סליחה, עם אנשים שבכירים מאיתנו או גדולים מאיתנו. לשים לב למאבקים עם סמכויות, להיזהר ממאבקים עם סמכויות בזמן הזה.
יום שלישי הוא דווקא יופי של יום, ירח באריה עושה את הכל כיף. תשמעו, מה זה יופי של יום עושה את הכל כיף? אתם צריכים להבין איך זה מתיישב עם המפת לידה האישית שלכם. להבין איפה אריה יושב ואיפה הכוכבים האלה יושבים, בשביל לראות איך זה בדיוק יתאים לכם, ואם זה יעשה לכם טוב או רע. אבל בגדול בשמיים יש אווירה מאוד חיובית ביום שלישי. הירח עושה משולש גם למאדים, גם לוונוס, גם ליופיטר, ואז to top it all off, מה שנקרא, ונוס ויופיטר נצמדים והולכים יד ביד בשמיים, כמאמר המשורר, וזה זמן שאנחנו יכולים לעשות הרבה. הרבה ממה? זה כבר שאלה טובה. אנחנו יכולים לעשות הרבה כסף, אנחנו יכולים לעשות הרבה סיפוק, אנחנו יכולים לעשות הרבה אהבה, אנחנו יכולים לעשות הרבה יופי, אנחנו יכולים לעשות הרבה ערך. זה זמן מצוין לאנרגיות שלנו, לקחת דברים קדימה, לחיות את החיים האלה, ליהנות מהם, to boldly go where we never allowed ourselves to go before, ולהרחיב את אופקינו, ולחצוב אדמה חדשה אל מחוץ לאזור הנוחות שלנו. אבל אנחנו יכולים גם להגזים בזמן הזה, אנחנו יכולים להיות יותר מדי נהנתנים, יותר מדי תשוקתיים, יותר מדי בזבזנים וכדומה, ומזה צריך להיזהר. יום רביעי, ה-23 לחודש, אנחנו יכולים להרגיש קצת כמו מרקורי בנסיגה, מערכות תקשורת ולוחות זמנים יכולים להשתנות ולא לעבוד כפי שציפינו, וגם המסרים שלנו יכולים להיות לא צפויים, או המסרים שאנחנו מקבלים יכולים להיות לא צפויים בכלל. מרקורי גם עובר לדלי יום אחרי זה, מוסיף עוד לאנרגיה האורנית הזאת, גם אורנוס עומד במרובע לליקוי המון המון דלי במפה בשבועות הקרובים, וזה כמובן מאיץ את הקצב קדימה וגורם לכולנו לרצות כבר להגיע. לאן? אנחנו לא כל כך בטוחים, אבל אנחנו רוצים להגיע לשם. וחשוב מאוד שנהיה גמישים במהלך השבועות האלה, שנבין שתוכנית שהיא מוסדרת מדי יכולה לפספס אופציות שמגיעות על הדרך. אותו יום רביעי יכול להיות מהיר מדי בשבילנו. אנחנו צריכים להיות טיפה פחות קפדניים, טיפה פחות קפוצים, טיפה פחות בשליטה ביום הזה ויותר גמישים, כפי שאמרתי. 24, יום מצוין לעסקים, יום מצוין לקריירה, יום מצוין לקחת דברים חשובים, אחראיים קדימה. יש לנו את העוצמה הפנימית לעשות את זה, יש מקצבים נכונים שמתחזקים מהבוקר המאוחר. אנחנו צריכים להיזהר מהגזמות, אנחנו צריכים להיזהר לא לקפוץ מעל הפופיק ביום הזה ולא לדרוש יותר מדי מהאנשים סביבנו. ביום שישי, ה-25 לחודש, יש קצת רגישות, יש מולות בין הירח לחירון, לשים לב לזה, אבל לקומוניקציה זה מצוין, בין גברים ונשים יום מצוין, לכל פעילות גופנית ובכלל אם אתם צריכים אנרגיה, יש ביום הזה כל כך הרבה אנרגיה, להאמין ולקחת דברים קדימה ולחצוב בקרקעת המציאות את החלומות שלנו. זו השפעה שאנחנו נרגיש אותה, אנחנו מרגישים אותה כבר עכשיו, נרגיש אותה גם שבוע אחרי, אבל תשתמשו בה, קחו את כל מה שמתבשל לכם בפנים ותעשו עם זה משהו. באמת, אל תיתנו לחרדות ולפחדים שלכם לעצור אתכם בזמן הזה, תלכו קדימה, תגשימו מטרות, תגשימו את החלומות שלכם, רק תדאגו שזה יהיה מציאותי, שזה יהיה בר קיימא, שזה לא יהיה מנותק אי שמה, שזה ידבר עם המציאות שלכם. גם אם זה קטן בהתחלה, תבנו את זה, תבנו את זה, תבנו את זה. ויום שבת, ה-26 לחודש, יום נעים, יום כיפי, רק צריך להיזהר מאגרסיות ביום הזה. כלומר, זה יכול להיות יום עם הרבה מאוד סיפוק והרבה מאוד כיף, גם בחיק הטבע, גם בחוץ, גם הרחבת אופקים, גם פילוסופיה. כל הפעילויות האלה הן מצוינות ביום הזה. אממה, מבחינת תקשורת, מבחינת הביטחון העצמי שלנו, ביטחון העצמי לא משהו, והתקשורת לעומתית מדי. יכולה להיות גם דרמטית מדי. אז לשים לב לזה, ואז הכל יהיה בסדר. מי שרוצה או רוצים להצטרף לקבוצות, גם של ניתוחי מפות וגם של לימוד איתי, מוזמנים לעשות זה. גם שיעורים פרטיים נכנסים עכשיו בהנחה מיוחדת, שממש הם עולים כמעט כמו הקורס השלם. אז ליצור איתי קשר לפרטים נוספים. וכפי שאמרתי בתחילת הוידאו, יש לכם פה לינקים מתחת לוידאו להורדת האפליקציה גם לאפל וגם לאנדרואיד. יש שם המון וידאוים על אסטרולוגיה, הם כל הזמן מתפתחים. גם אם ראיתם את זה לפני שבועיים שהמלצתי וזה עוד לא היה מובנה מספיק,
תראו מה קרה שם עכשיו. תודה שאתם משתפים ומגיבים וחושפים את הסרטונים האלה לעוד אנשים. כאן בועז פיילר, שתחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.